ימינה למטה יש הר, שאת הדבר הזה שאנחנו רואים עכשיו לא רואים מלמטה, מה לעשות? והדבר הזה זה מבנה עתיק של כנסייה ביזנטית. שמזה אנחנו לא מתרגשים, כנסיות ביזנטיות יש הרבה בארץ, תקופה ביזנטית, תקופה עשירה מאוד בממצאים. מה שמרגש אולי זה שלפי המסורות, על ההר הזה היה ארמון של נסיכה בשם ברניקי. ברניקי הייתה נצר למשפחה חשמונאית, ולפי הכתוב בכתבי ההיסטוריה, היא הייתה דמות די צבעונית, והיא הייתה גם מאהבת של כמה מגדולי המצביעים, מנהיגים הרומאים, ולכן קיבלה, לפי הספרים ולפי הסיפורים, את הגבעה הזו כדי לבנות לה ארמון, בעצם שבו היא הייתה מארחת ובו היא הייתה מתגוררת, רק שלא מצאו במקום הזה ארמון. מה שכן נמצא פה, זה אותה כנסייה מהתקופה הביזנטית שקשורה למרחב. מה הסיפור הקדוש שקרה פה אנחנו לא יודעים, אבל ברור שכל המרחב הזה הוא מרחב שקשור לפעילותו של ישוע, ולכן זה הגיוני למצוא פה כנסייה, למרות שאין פה איזשהו סיפור ספציפי, בניגוד לסיפור נס החזירים בצפון הכנרת, וסיפור נס ההליכה למים שבצפון הכנרת, והסיפור של ישו והדגים בצפון הכנרת. פה אין איזה נס, אבל יש פה כנסייה שכנראה קשורה למרחב הזה שבה ישוע פעל. אז כנסייה מהתקופה הביזנטית, שכמו שאתם רואים, נחשפה, אבל לא מעבר למה שזה. מה שכן, מצאו שם למטה, לפני כ-10 שנים או 15 שנה, תיאטרון מהתקופה הרומית. זה אומר שהמרחב הזה היה מרחב, תיאטרון מאוד יפה. דרך אגב, לתיאטרון אפשר להגיע מלמטה בקלות למצוא אותו, הוא לא מונגש, אבל אפשר בקלות להגיע אליו. וזה אומר שיש פה איזשהו מרחב מעניין של התרחשות, ואולי איזושהי התיישבות קטנה שקשורה, כי אם יש תיאטרון ויש גם כנסייה בתקופה יותר מאוחרת, אז כמובן תומך באיזשהו מקום יישוב.